והמודל הבא שאני רוצה לדבר עליו זה 5 האלמנטים. אבל לפני שאני אדבר רגע על 5 האלמנטים, שזה מודל מרתק שמקשר את כל האיברים המלאים שבגוף, הפנימיים, בתוך הרקמות שלנו, החיצוניות, גם לחושים וגם לרגשות, אבל אנחנו מדברים רק על מה שספציפית חשוב לנו, ואני רגע אעבור על הצ'אט ויקרא מה אתם כותבים. שאלות אם שמתם פה? חום וקור, כן, חום וקור, תשמעו, חום וקור זה כבר רפואה סינית, כן? חום זה יאנג, קור זה יין, ויש תנועות מסוימות שמקושרות לדבר הזה. אז בואו ניגע ב5 האלמנטים רגע, ונסביר לכם איך דברים קשורים מבחינה הוליסטית. אז ככה, יש לנו 5 אלמנטים, מתכת למטה בצד ימין, מתכת שמזינה את אלמנט המים הכחול, כן? שאלמנט המים מזין את אלמנט העץ, ואלמנט העץ מזין את אלמנט האש, ואלמנט האש מזין את אלמנט האדמה, שזה החמישי, הצהוב. ובעצם כל אלמנט יש איברים מסוימים שקשורים אליו. אם תשימו לב, בואו נתחיל רגע מהמתכת. המתכת, האיבר המלא שלו זה הריאות, האקלים שלו זה יובש. עכשיו חלק מהדברים אתם לא תבינו, זה בסדר, לא להיבהל ולא להאטם. מה שנכנס, נכנס. כי זה באמת לוקח שנים להבין את החומרים האלה, ויש אולי כאלה שיש להם ניסיון וזה בא להם נורא בקלות. בכל מקרה, המתכת קשורה לניקיון, לקצב, לגבולות, לנשימה, למינרלים, לכסף, כן? אז כל הדברים האלה להישרדות, כן? נשימה, תחשבו על זה, אפשר לא לאכול שבוע ולשרוד, אפשר לא לשתות יום יומיים ולשרוד, אבל לנשום 3 דקות ואנחנו לא פה, נכון? אז זה קשור להישרדות, וזה קשור גם לאור, כן? הרקמות שהריאות, בעצם הרבה אנשים כבר מכירים את זה שמסתכלים על האור של הגוף בעין כמו הריאה השלישית, סוג של נושמים דרך האור. אז זה יפה לראות שהאור, הריאות, באלמנט המתכת קשורה לרקמות מסוימות בגוף, אוקיי?